אהלן חברים, אני לונדי, תודה רבה שאתם צופים בסרטון הזה. אני רוצה להראות לכם איך אנחנו מוצאים את הטרנזקשן הש, כן? את מספר העברה שלנו גם בביטקוין וגם בארנק איתיריום. אז בואו נתחיל בארנק איתיריום. הנה הארנק שלי, ארנק ישן או משהו כזה, לא חשוב. בכל מקרה, אנחנו לוחצים פה, אתם רואים, ברגע שאני בתוך הארנק, אני לוחץ על אית או איתר סקן, כן? ברגע שאני נלחץ על זה, יש לי את כל העברות, מה שהוצאתי מהארנק, מה שהכנסתי לארנק, כן, ואתם רואים פה, Transaction Hash, לוחצים על זה בשביל לראות את כל המספר, והנה המספר מופיע לנו כאן, Transaction Hash, כל המספר הזה זה מספר העברה. כשמישהו מבקש מכם לתת לו את מספר העברה של האיתיריום שהעברתם לו, אתם צריכים לתת לו את המספר הזה, כמובן, בדיוק מהספרה הראשונה עד הספרה האחרונה. בסדר? ופה גם יש עוד פרטים, מאיזה ארנק, לאיזה ארנק, כמה הוא עבר, וכן הלאה וכן הלאה. אבל הכי חשוב כרגע, לסרטון הזה, הטרנזקשן הש. נעבור לביטקוין. בביטקוין זה טיפה שונה. אנחנו הולכים פה למסך הזה שרואים את כל העברות שלנו, נלחץ פה על ביטקוין, כן? ונלחץ פה על הדרופ דאון הזה, ופה על החלונית הזאת, ונפתח לנו חלון חדש. מה שיהיה לנו פה למעלה זה הטרנזקשן הש. אתם רואים? זה. המספר הזה, אופס, כן, מהספרה הראשונה לאחרונה, זה הטרנזקשן שלנו, זה מספר העברה שלנו, וכמובן יש כמה עוד פרטים, אבל לא לסרטון הזה. בסדר? אז מאוד מאוד פשוט, כשמבקשים מכם, תתנו את המספרים האלה. אז שיהיה כולם בהצלחה, תראה בסרטון הבא, ביי ביי. Wow, I feel good. I knew that I would not. I feel good.